אדוני היושב-ראש, חברי הכנסת, חבר הכנסת סעדה, הייתי עולה כאן כשר המקשר ואומר לשמאל שהם האנשים הכי בריונים, הכי אלימים והכי שקרנים במדינת ישראל. הם היו מתקוממים, לא הבינו. תראו איזה אנרכיה אתם עושים היום. חבורת בריונים מסיתים להמרדה. ומי? אחד בשם דוד חודק, לא יודע מי זה, אומר לירות. לירות שאלתי רק עם מה, עם מג, עם טנק, מר חודק, עם מה ועל מי אתה רוצה לירות? עליי, על הילדים שלי. על השוטר, דן חלוץ, הרמטכ"ל הכי כושל שהיה במדינת ישראל, שניהל את התיק השקעות שלו, דרך אגב, לפני המלחמה, רק על זה ניירות ערך היו צריכים לחקור אותו. הוא אומר, אני אתן עוד מעט הנחיה לא לבוא למילואים. למה? אנחנו שומרים עליהם, אנחנו עובדים. שכחתי להגיד לך, מר חלוץ, גם האחים שלי ואני עובדים. ועוד 2.5 מיליון איש עובדים. זה נכון שרובנו עובדים אצלכם בבתים. אנחנו מנקים לכם את הגינות. אנחנו, דרך אגב, שראיתי שם בהפגנה בלילה כל מיני דברים נוצצים, לא הבנתי מה זה. בסוף הבנתי שזה שעוני הרולקס של כל המפגינים שם. בואו תראו כמה מרצדסים יש פה. אתם לא מתביישים? אני הגעתי למסקנה, דרך אגב, הרי אתם פועלים לא על פי החוק. גם בית המשפט העליון לא עובד על פי החוק. עובר על החוק כל יום. דרך אגב, אם הוא רוצה את עילת הסבירות, למה צריך חוקים? לשים שופט, יפעיל את הסבירות שלו על כל דבר. למה צריך חוק? הרי אתם עוברים על החוק. במפלגת בג"ץ, בראשותו של ברק, שמעתי, דרך אגב, אחד הרעיונות שלו, שואלת אותו הביוגרפית שלו, תגיד, איך לא מצאת שופט מרוקאי? אתה שומע, חבר הכנסת בועז ביסמוט, מה אומר לה? וואלה, חיפשתי, לא מצאתי. אתה חיפשת, לא מצאת, קשה. למה? רק החבר'ה שלך גאונים. רק אתה גאון. איך אתה אומר? אם אנחנו נגיד שצו של בג"ץ זה אחר שאתם עובדים לא על פי החוק, אתם עוברים על החוק הכתוב, אתה אומר זה פוטש וזה יוכרע בטנקים. אני טנקיסט, אני רק לא יודע לאיזה כיוון לנסוע, מר ברק. אין לי מושג, תן הנחיה, לאן נוסעים? לכיוון הכנסת? למה אתה התכוונת? ראש המסיתים, דרך אגב, אני לא יודע איך אתה לא היום בחקירת משטרה. עצרו כאן את אחד העוזרים בהתנתקות, שמא הוא ירד לכביש. לא ירד, אבל השוטרים חשבו שהוא יחסום. תראו את החוצפה שלכם, את הבריונות, ואני אגיד לכם משהו. המאבק הזה זה לא על החוקים. לא על החוקים. יש פה מאבק אמיתי. האם האליטה תמשיך לנהל את המדינה? האצילים ימשיכו לנהל את המדינה ואנחנו נשאר הווסלים. אתם מוכנים לתת לנו תארים, אולי רכב, אבל לא לנהל. אף פעם לא קיבלתם את זה. בחיים לא קיבלתם את זה. לא במערכות הביטחון, לא קיבלתם את זה, לא במערכות המשפט, לא באקדמיה, לא בתרבות, ובוודאי לא בבית המשפט העליון ובפרקליטות. תודה רבה. אני הלכתי לסיור בבתי הסוהר, אתם יודעים מי רוב הסוהרים? מרוקאים ודרוזים. תבינו טוב מה מפריע לכם. ולכן אני אומר לכם, אנחנו נעשה את המהפכה על אפכם וחמתכם. מי שיעבור על החוק יישב בבית סוהר, בגלל שאנחנו מתכוונים לזה. אתם, דרך אגב, כשגירשתם בגוש קטיף 8,000 משפחות, אתם עצרתם 8,000 איש, 700 כתבי אישום עשיתם, כולל הילדות בנות 16. אתה הראשון, אתה הגזען הראשון. תודה רבה לחבר הכנסת. אמרת לנו, אנחנו הלבנים, אתם השחורים. כן, לך לאהובה שלך, תפעיל את הסוס. לך תתעסק עם הסוסים. אתם לא מתביישים, ואנחנו נלך עם זה עד הסוף. הנה, אני אומר לך, הממשלה הזאת, זה התפקיד שלה. אנחנו נלך על זה
עד שנביא את מדינת ישראל למדינה דמוקרטית, לא מדינה כמו כפי שהיא היום. מדינת ישראל היום לא מדינה דמוקרטית. אתם שולטים על הכל. נגמרו הקלמנטינות. תגיד לחיות, נגמרו הקלמנטינות. חוק זה חוק. כולם חייבים בפני החוק. והיום, דרך אגב, עוד משפט. משפט אחרון, משפט לסיום. ראיתי היום שעשיתם בוועדת הכנסת, ועדת חוקה, תחרות בושידו של יש עתיד. ראיתי אנשים קופצים, הנה זה שעובר עכשיו, ישר קפץ, הדרך על השולחנות, שנתיים בכנסת. מר לוי, מר לוי, לא יפה הסגנון, אמסלם מדבר עם הידיים, לא יפה. אתם, דרך אגב, זה האלימות שלכם. לכם מותר לבעוט, לנשוך, לעבור באדום, לדרוס, אבל אמסלם מדבר עם הידיים. תתביישו לכם ותתחילו להתרגל שאתם באופוזיציה. תודה רבה לחבר הכנסת דוד אמסלם. לא, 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 לא בחיאות כפיים במליאה. אני מאמין שיהיה לך פה עוד הרבה דקות ושעות נאומים על הדוכן. בהחלט חיכו לשמוע אותך.